משטרה, בוקר טוב. היחידה הכלכלית מלאב 433. יש לנו פה צו חיפוש לדירה. החשד שלך כרגע זה הלבנת הון, שוחד, מרמה, שירת קשר לפשע וזיוף. היחידה הארצית למאבק בפשיעה הכלכלית הילק בלאב 433 פתחה בחקירה בשיתוף עם חקירות מע"מ באר שבע והיחידה הארצית לחשיפות יעדים ברשות המיסים בחשד לעבירות חמורות של שחיתות ציבורית ועבירות כלכליות של מחוללי פשיעה בתחום הניקיון. מהממצאים עולה כי עובדים בחברות הניקיון המספקים שירותים לעיריית תל אביב פעלו לקידום העניינים בעירייה בין היתר באמצעות הטיית המכרזים, מתן שוחד וטובות הנאה לעובדי האגף התעבורה ולמקורבים להם, ובתמורה לזכייה במכרזים ושיתוף פעולה בביצוע העבירות. עוד הם חשודים בניגוד עניינים, ביצוע מרמה והפרת אמונים. עוד עולה מהחקירה כי אותם חברות ניקיון הפיצו וכזזו חשבוניות פיקטיביות במאות מיליוני שקלים. החקירה בליווי המחלקה המשפטית מע"מ ומכס ופרקליטות מיסוי וכלכלה. הבוקר החקירה הפכה לגלויה עם המעצרם של 14 חשודים, בהם גם עובדי מחלקת התברואה בעיריית תל אביב. הם מובאים בשעה זו לחקירה במשרד היחידה, ובסיומה, ובהתאם לממצאים, יובאו לדיון בהארכת המעצר בבית משפט השלום בראשון לציון.